זה מה שנשאר לי פה. זה המגבר לשתהילים, זה ניירת משפטי, מה שיכולתי להציל. קלסרים שלמים של ניירת משפטי הושמדו לחוסר ברירה. פה יש פיסק שינה ואוהל אחד קטן, מקל עם מניח אשרה, קצובה של המצלמה, של מיקרופון, בוץ של ים המלח לרגליים, זה היה תענוג עד שהיה לי. יש לי לומר, אני נתתי את כולי למקום הזה, לכל המושב. אני באתי מאפס, הבאתי אנשים, מאות אנשים, פרסמתי מה זה להיות יהודי גאה בארץ ישראל. הסתובבתי בכל העולם ותמיד שרתי להם את השבחים של ארץ ישראל ואת היופי של העלייה. ואחרי 38 שנים בארץ, אני מוצא את עצמי הומלס קבצן בשוק. ואני במאי גולנוע, ריבונו של עולם. אתה רואה ההור שם, זה איפה נכנסו לגנוב לי דברים. הורידו את הבאנר.